אם סופר לא דייק בכוונת השם, והתפילין הן פסולות. אני יכול להגיד לך שיש ספרי תורה שמתחיל מ-100,000 שקל עד מיליון שקל. מה כתוב במזוזה? מה כתוב בתפילין? השם שלי יוחאי יוחיון, אני סופר סתם כ-12 שנה. בשנים האחרונות אני מלמד כתיבת סתם ומשמש כסופר ועוסק בתחומי הסתם. אני אברהם פילוסוף, סופר סתם. שם שלי זווי וקסברגר. היום אני מעסיק סביב 100 סופרי סתם שכותבים לי ספרי תורה. אין כמעט מדינה שאני יכול להגיד שלא הגיע ספר תורה שלי. ראשי תיבות סתם, ספרי תורה, תפילין ומזוזות. להפוך להיות סופר סתם, בדרך כלל זה אברכים שיושבים ולומדים כל היום בכולל, ורוצים להתפרנס ככה בשעות הערב, פשוט מאוד הולכים, כמו כל קורס שלומדים, הולכים לאנשים שמלמדים, ולומדים את המקצוע הזה, כמו כל מקצוע. יש שתי דברים שצריך ללמוד. צריך קודם כל את הפרקטיקה, שזה לדעת לעשות את צורת האותיות. ויש את ההלכות שצריך לדעת, שסופר סתם זה המון המון הלכות. הסופר צריך להתמודד עם הקולמוס, עם הדיו, עם הקלף שהוא לא סעיר, לא חלק מדי. אבל אחרי שהוא מתמיד ומגיע לרמה טובה גם בצורת האותיות וגם בהלכה, המקצוע הוא מאוד מתגמל ומקצוע קודש. ספרי תורה, מזוזות ותפילין כותבים על קלף. קלף זה תהליך מאוד ארוך שמייצרים אותו מאור בהמה. כשמפשיטים אחרי שחיטה את האור מהבהמה, לוקחים את האור ומכניסים אותו לסיד. כשמוציאים את האור מהסיד, האור הוא מעובד. כשאנחנו לוקחים את האור הזה שהוא שלם וכותבים עליו, זה נקרא גביל. כשמחלקים אותו, זה נקרא קלף. היום כולם כותבים על קלף שהוא לבן יותר וקל יותר להרמה. ההבדל בין פסול כשר למהודר זה רחב, יש עשרות ספרים על זה, אבל בגדול זה קודם כל מי הסופר, האם הוא בכלל יודע הלכות. בלי לדעת ההלכות, אני כבר אומר מראש, זה פסול. אנשים שלא יודעים הלכות, לא חסר הרבה כדי שמיד יפסלו את מה שהם כותבים. הרבה פעמים רואים סופר שכותב מאוד מאוד יפה, אבל לא הלכתי. הרבה פעמים יש סופר שמדקדק על ההלכה, אבל הכתב שלו לא כל כך יפה. כשסופר משלב בין השניים, בין ההלכה לבין היופי, הכתב שלו מושלם. כמו אתרוג מהודר, יש אתרוג שהוא כשר. ויש אתרוג שהוא מהודר, שהוא יפה יותר, נאה יותר. מה שצריך להקפיד כשקונים סתם זה שלוש דברים לפחות, יש הרבה. מי הסופר? שיהיה כתב באיכות גבוהה ושזה עבר הגאות ברמה גבוהה. דבר ראשון, שהסופר הוא ירא שמיים. ודבר שני, צריך שהסופר ידע את ההלכה וכמובן נכתוב בצורה מהודרת. 10% רק אתה יכול לראות אחרי שקיבלת את הקלף. אבל לפני שקיבלת את הקלף יש עוד 90% שאתה לא יכול לראות את זה, רק הסופר יודע מה הוא עשה שם. בתחילת הכתיבה הסופר צריך להגיד לשם קדושת תפילין, לשם קדושת מזוזה ולשם קדושת ספר תורה, אם הוא כותב ספר תורה. לפני כתיבת השם צריך לומר לשם קדושת השם. לכן סופר, אנחנו סומכים עליו כשאנחנו קונים ממנו, שהכתיבה תהיה לשמה. אם סופר לא דייק בכוונת השם, הוא לא כיוון שהוא כותב שם השם לשם קדושת שם השם, אז התפילין הן פסולות, אותו דבר ספר תורה ואותו דבר מזוזה. מה כתוב במזוזה? במזוזה כתוב שתי פרשיות. פרשייה ראשונה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. והפרשייה השנייה, והיה עם שמוע. למה שתי הפרשיות האלה דווקא? כי בשתיהם כתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מה כתוב בתפילין? בתפילין כתובות 4 פרשיות. קדש, קדש לי כל בכור, והיה כביחה, שמע ישראל, והיה עם שמוע. למה כתובות דווקא הפרשיות האלה? בארבעתם מוזכרות תפילין. יש המון הבדלים בין ספרדים לאשכנזים בסתם. הדבר הראשון ששונה מהם זה בכתב. הכתב שהם כותבים הוא נקרא כתב בית יוסף, הכתב שאנחנו כותבים נקרא כתב ספרדי. המחיר של מזוזה נע מ-100 שקלים ומעלה עד 250 שקל, בערך זה הממוצע. בדרך כלל סופר שכותב מזוזה ב-100 שקל, אז הספר שלו יעלה 80,000 שקל. זה בערך מקביל. מזוזה לספר תורה. ספר תורה זה 500 מזוזות. סופר שכותב ב-200 שקל או 250 שזה יותר משובח, אז גם הספר תורה שלו יעלה באזור ה-150,000 שקל. אני יכול להגיד לך שיש ספרי תורה שמתחיל מ-100,000 שקל עד מיליון שקל. לדוגמה, זה ספר תורה עם אותיות מאוד מאוד קטנות. 7 סנטים זה יריעה אחת מתוך ספר תורה.
זה כל הספר תורה, זה נמכר במיליון שקל. זה 10 סנטים, המחיר שלו בערך 500,000 שקל. זה דברים מיוחדים אבל.